היוצאים לאור, תודה שאתם חוזרים ומצטרפים אלינו עכשיו. מגיע אלינו הגרפולוג אילון בן יוסף. שלום לך אילון. אהלן, שלום, בוקר אור. הרבה מאוד אנשים, גם בוקר אור וגם לילה אור, שנדע ככה. הרבה מאוד אנשים באים ומצטרפים ושואלים אפרופו כתבי יד כדי לצאת לאור ורוצים לדעת אם הם יצליחו, והם כותבים, ושמים שם את כל הרוח והנשמה והלב וכל הציפיות. ניתן מתוך כתב היד לבוא ולקחת כלים לחיים שהם יותר טובים? ברור, למעשה כל אות הרי מסמנת משהו אחר, ומי כמו כל יוצר כותב את הטיוטה הראשונה בכתב יד. נכון, גם אנשים שיכולו לכתוב כותבים, יש להם חלקים שהם משרבטים אותם בכתב היד. ואז יש הסתכלות על כתב היד שהוא משתנה למעשה מבוקר לבוקר. כי מישהו אומר לפעמים, תראה, כתב היד שלי משתנה, מה, אתמול כתבתי כך, היום אני כותב כך, בהתאם למצב הרוח. אם אתה כותב על דוח משטרתי, אתה רואה שפתאום אתה כותב, יורד למטה. שאתה כותב כרטיס ברכה לאהובה, הכתב עולה למעלה. בהתאם למה שאני מרגיש. זה מה שמעיד שהגרפולוגיה היא מוכיחה שיש השינוי ניכר בכתב היד. Okay. והיום אני רוצה לדבר על השינוי שילד מביא לחייכם. נכון? שילד. נכון? זוג, יש בהם אהבה, הכל חץ, יפה, פתאום נוסף ילד לחיים. אשר לפעמים מעיב על הקשר, לפעמים מטפח את הקשר, לפעמים האמא בוחרת בילד ולפעמים זונחת את ה... את הזוגיות, את הבעל. אני, מי כמוך יודע, כאבא לילדים, שהילד מכניס נופח אחר בחיים, והשינוי בתודעה, זה כמו שילד, כמו שמישהו מוציא ספר, הוא מוציא את הבייבי שלו לתוך החיים החוצה. וכאן שאני מסתכל, אני למד לפי האות ג', איך האדם מראה את הגישה שלו לילד ומה משתנה בו. האם הוא מבטל את האני? יש לכל אחד האני שלו, ואני לפעמים מתבטל בזה שנכנס ילד לחיים והוא מקטין את האני, okay. או מראה את הגישה. הקו העליון של הגימל מראה את מקומו של האדם בתוך הקשר הזוגי, כשילד נכנס, גם אם הוא במשפחה חד-הורית. לפעמים מישהי נכנסת להיריון אחרי שהיא במשפחה חד-הורית, ופתאום אחרי הילד היא מוצאת זוגיות. ומה הקו אומר? הקו אומר איפה האני נמצא. ככל שהקו הוא יותר גדול, הצ'ופצ'יק הגדול. יש כאלה ששמים את הצ'ופצ'יק בצורה גדולה, הם שמים לאני מקום. הוא אומר, הילד לא יבטל אותי, אני לא אכניס ילד כדי שהילד יבטל אותי. ככל שהגימל הפכה, החלק בגימל הפך להיות קטן יותר, האדם נקטן, ואז הילד, הוא משתעבד לילד, והם הילד שולט עליו, וכך הוא מבטל את האני. ככל שהגימל יותר פתוחה, שים לב, זה כאילו שתת יד. אתה שם לב? כן. כאילו משית יד לתינוק, וזה מראה על גישה טובה, הרבה גננות, מורות, זו גישה טובה לבדוק האם המטפלת שלך מתאימה להיות מטפלת טובה. תכתבי לי גג. כן. תראו לי את המילה גג גדול, נגלה לפי זה. אז אני רואה שהגימל הזאת משייכת את האני, נותנת יד לילד, ואם אני רואה שהוא שם, היא שמה את המקום הגדול לעני, אז אתה רואה שהבן אדם רואה את עצמו, רואה את העניין של כסף. אם הגימל סגורה, כן. זה מראה שכבר לאדם נמאס מהילדים. אתה רואה שהוא הגיע לשלב, אומר די ילדים, עד כאן. הגיע לשלב, גיל 42-3, שמרזגן את הילדים. הבסטה. אם יש בלון, זה מראה שהרגשות עופים לילד. זה אומר שהבן אדם עושה יחס עודף לילד, ואם הגימל היא בלונית, זה אנשים שמחפשים הריון. נשים שרוצות להיכנס להיריון, שכותות את הגימל, את הגג, בצורה גדולה, שם מלמד הרעיון על גישה טובה לילדים, על חיפוש אחר ילד שישנה את מהות החיים. איזה יופי, איזה. אילון בן יוסף, תודה רבה. אני מסתכל על החולצה שלך, השובת לב עם כל כך הרבה אותיות ומספרים, ועוד אפשר יהיה ללמוד יום שישי ולהיפגש בנתיבי אילון. בתוכנית שלנו ב-9 בבוקר. ביום שישי. אילון בן יוסף, תודה רבה לכם. תודה לכם. אני רוצה מאוד להגיד תודה שהייתם איתנו ומוזמנים להמשיך לצאת לאור כל הזמן על המסך הזה. תודה רבה.